שלום, שבת שלום וחודש טוב לכולם ולכל מי שמנה ורשום לבית חב"ד וירטואלי ביוטיוב. לחיים, לחיים ולברוכה, ההתוועדות הזאת וכל ההתוועדויות שעשינו לפני זה וכל ההתוועדויות שבעזרת השם נעשה אחרי זה. כולם יהיו מוקדשים לרפואת שירה בת יהודית חיה. לחיים, לחיים ולברוכה. אז ההתוועדות הזאת, זו התוועדות מאוד מיוחדת. למה? מה כל כך מיוחד בהתוועדות הזאת, שלא היה מיוחד בהתוועדות של שבת שעבר, של שבת שעברה, כי ההתוועדות הזאת זה גם התוועדות ראש חודש וגם התוועדות לכבוד יוסף, כי היום זה הילולה שלו וגם זה התוועדות ערב שבת שחון לגמל תמוד וערב גמל תמוד. ומה בעצם קרה בגמל תמוד? אז בגמל תמוד קרה בהיזעדות כמה דברים. הדבר הראשון זה שמתי שיהושע הוא נלחם, הרי מתי שהם הגיעו לארץ ישראל אז הם היו צריכים ללחם מול הגויים, ואז בזמנם הגויים היו מתרחבים שמש ולירח. אז מה יהושע בן נון עשה? הוא עצר את השמש בגבעון, שמש בגבעון דום, וירח בעמק הילון. ואז ככה הם יכולים להילחם. זה הדבר הראשון שקרה. הדבר השני שקרה זה שבעצם בגימל תמוד התחילה הגאולה של הרבי אריאל. כן, שלחו אותו לגלות בקטרמה. וזה כמובן אחרי שרצו לגזור עליו כמה פעמים גזר דין מוות. ובגימל תמוד אה אה אה
עד 200 שאמרו לו, אתה משוחרר לקטרמה, אז זה היה בסביץ. והרבי הקודם לא רצה בן סבן, אז הוא נשאר בכלא עוד יום אחד, ואז באמת סבן שהוא נטע לשם. אז זה הדבר השני שקרה. והדבר השלישי שקרה, זה שבתאריך הזה, לפני 27 שנים, הפסקנו בגשמיות לראות את הרבי. וזה שאנחנו בגשמיות לא רואים את הרבי, זה לא הבעיה של הרבי חס ושלום. למה? כי הרבי חי. הבעיה זה אצלנו, שאנחנו אנשים גשמים, ובגלל זה אנחנו לא רואים את הרבי בגשמיות.
כתוב בגמרא שיעקב אבינו הוא לא מת. ושואלים שמה איך אני יכול להיות בכלל. הרי הספידו אותו וחנתו אותו ואפילו קבעו אותו. אז אומרים שמה שמה זרו בחיים, אףו בחיים. מה זה אומר? זה אומר שכמו שאנחנו, עם ישראל עדיין בחיים, כך יהיה יעקב אבינו עדיין בחיים. ואותו דבר על הרבי. אותו דבר על הרבי. למה? כי אחרי כל מה שקרה בגימל תמוז, שהרבי הוא נעלם מעינינו, וזה לא אומר שחס ושלום הרבי לא איתנו. כתוב בסימן כ"ז בתניא את המכתב הזה, אדמו"ר הזקן הוא שלח לתלמידים של רבי מנחם מנדל מויטבסק אחרי שהוא הסתלק. אז כתוב שמה שהצדיק הוא נמצא בעולם אחרי ההסתלקות שלו הרבה יותר מבחייו. צדיק עד התפטר יסתכך בקור לבן מייתר מבחיי. צדיק שמסתלק, אז הוא נמצא בעולם הרבה יותר מבחייו. לחיים לחיים. עכשיו נמשיך את הניגון הזה. בסיסמת ופורסת מצד בעד עם הרבי נלך בראש. בסיסמת ופורסת ניצד בעד עם הרבי נלך בראש חסידי חב"ד. אנו חיילי הרבי אשרינו חסידי חב"ד. אנו שלוחי הרבי אשרינו חסידי חב"ד. אנו לחיים לחיים ולברוכה. אחרי כל מה שקרה בגימל תמוז, אז הרבה
אמרו שחב"ד תקרוס בלי הרבי. ועכשיו רואים שלא רק שחב"ד לא קורסת ומתמעטת, אלא חב"ד גדלה יותר ויותר ויותר. ורואים את זה שכל שנה מצטרפים עוד ועוד ועוד שלוחים חדשים, ואני ביניהם. זה הסיבה שמאזר בחיים אף הוא בחיים, כמו שחב"ד עדיין חיה וקיימת. גם 27 שנים אחרי האלה וההסתר הגדול של ג' תמוד תו שנודלת, גם אחרי זה רואים שחב"ד מתפתחת יותר ויותר. וזה מראה שמאזר בחיים אף הוא בחיים. לחיים ולברוכים. חסידי חב"ד, אנו שלוחי הרבי, אשרינו. חסידי חב"ד, אנו חיילי הרבי, אשרינו. ותשמת ופורשת ניסת בעוד, אם הרבי נלך בראש, ותשמת ופורשת ניסת בעוד. אם הרבי, אם אבא נלך בראש, חסידי חב"ד, אנו חיילי הרבי, אשרינו. חסידי חב"ד, אנו שלוחי הרבי, אשרינו. לחיים, לחיים ולברוך לחיים. בהתוועדות הקודמת שעשינו, אז דיברנו קצת, אנחנו התחלנו בעצם להגיד את הנקודה של מיימר ויאטו תסובי, שהמיימר הזה הוא מבוסס על בקיף על היהודים של הרבי, תו י"ד. והדבקים על היהודים של הרבי זה מבוסס על מיימר וקים על היהודים של הרבי הריאס. שבמיימר הזה של הרבי ריאס, שם הרבי הריאס כותב ככה:
Samba. הוא כותב מה ההבדל בין חנוכה לפורים. בפורים הרי כמובן שחוץ מזה שחנוכה זלה לנשומר ופורים זלה גם על הגוף. חוץ מזה האדמו"ר הזקן בעל התניא, הוא כותב בספר שלו ליקוטי תורה, הוא כותב ככה על פורים, הוא כותב שבני ישראל הם הוא כותב שבני ישראל הם עמדו במסירות נפש בפורים בזמן שלמד למה כי זכור הם יכולים להגיד אנחנו גויים ועד להיום מצמידים אותם. אבל הם עמדו ביהדות שלהם במסירות נפש. גם היום אנחנו צריכים להפיץ את היידישקייט שלנו בכל מקום ומקום בלי לפחד מה הוא יגיד ומה הוא יגיד ומה הוא יגיד. זה בשפה שלנו. אנחנו בתור יהודים צריכים ללכת ולהפיץ את היהדות שלנו בכל מקום. זה אמנם לא כל הנקודה, אבל זה חלק מהנקודה. לחיים וחיים ולברוכה. ופורטו ימה בקדמה שפינו ונקבו ופורטו ימה בקדמה שפינו ונקבו ופורטו ימה בקדמה ופורטו שפינו ונקבו ואווה ופורטו ימה בקדמות שפינו ונקבו ימה בקדמות שפינו ונקבו
הימה וכנות ופיני ונגבה הימה צפנה ונגבה ופורת הימה וכנות לחיים, לחיים ולברוך, חבר'ה לחיים. פעם אחת היה מספן שקראו לו רובן דונין בחבד. ואותו אחד, אותו משפיע, פעם אחת שאלו אותו, למה אתם אומרים שהרבי שלכם הוא כל כך גדול וצדיק ומרומם אני אשאל אותו את העיקר. הוא אמר לו כן. הוא אמר לו, זה היה תוך כדי התוועדות. הוא אמר לו, אני רוצה לשאול אותך משהו. כן, בשמחה כבוד הרב. תגיד לי, מה הפרות אוכלות? הוא אמר, קש. ומה הסוסים אוכלים? קש גם. ומה העיזים אוכלים? גם קש. אז שאל אותו, אז למה אז למה החרא של העדים הוא ככה בגול ושל הפרות הוא גדול ושל הסוסים הוא קטן? אז אמר לו, כבוד הרב, אין לי מושג. אז אמר לו, אז אם בחרא אין לך מושג, איך ברבי יהיה לך? אנחנו לא מבינים כלום מהרבי. הרבי הוא מצד אחד ענק בתורה ובחוכמה ובקבלה, כמו שאמרנו בהתוועדות הקודמת. אבל מצד שני הרבי התייחס גם לאנשים פשוטים. כמו משה רבינו, הרבי הוא משה רבינו של הדור הזה. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת. התוועדות ראש חודש תמוז. והתוועדות לכבוד הילולת יוסף הצדיק. והתוועדות של ערב שבת ג' תמוז, של ערב שבת תחון אלה ג' תמוז, בתקווה גדולה. עוד לפני גמל תמוד נזכה כולנו ביחד
קודם כל חבר'ה, זה לא בשבילי, זה כדי להפיץ את התורה ואת היידישקייט. בעזרת השם אני מברך את כל מי שצפה בזה אחר כך ויצמד בלייק ויתתף לעוד אנשים, שכל מי שצריך בריאות, שיהיה לבריאות. כל מי שצריך דיווג, שיהיה לדיווג הגון. כל מי שצריך פרנסת, שיהיה לפרנסת. בזכות יוסף הצדיק, אפרים ומנשה. בזכות יוסף הצדיק, אפרים ומנשה. אז בזכות יוסף הצדיק, וגם בזכות הרבי, שכל מי שרוצה בני חי יומדון לרוויחי ובכולו רוויחי. זה מה שאני מברך את כל מי שבעזרת השם יצפה בהתוועדות הזאת. וירשם ויסמן בלייק ויסתתף לעוד אנשים. ונגמר את התוועדות המיוחדת הזאת בתקווה גדולה שעוד לפני גם את עמוד נזכה כולנו ביחד להתוועד עם הרבי בעיר הקודש ובהר הקודש ובבית המקדש השלישי ותכף ומיד ממש לחיים לחיים ולברוכה לחיים.